טוב, עדיין אנחנו בסוגיית ייצוא גז מתמר. עוד מילה בקצרה, עמרי בללי, מארגן קהילתי במגמה ירוקה באוניברסיטת תל אביב. אנחנו עדיין בביטול החובה להנחת צינור נוסף מתמר, בבקשה. תודה רבה. אז כן, כמו שכבר ציינו, אני פשוט אעבור בקצרה על, אפרופו, הסכמים צריך לקיים. אז כן, כמו שכבר אמרנו, הנושא הזה של ייצוא הגז, בעצם שנותנים את זה להרחיב, וממש גם מעבר למה שאמרנו לגבי אפשרות ייצוא מתמר לפני החיבור של לוויתן לחוף, וגם יש כאן עניין של ייצוא מאחוזים גבוהים יותר מעתודות שהן לא מוכחות. זה בעצם משהו שגם שהיו החלטה של ועדת צמח לגבי ייצוא מעתודות מוכחות, אז כאן יש כאן בעצם הטבה של ייצוא מעתודות לא מוכחות, אז זה גם משהו שצריך לתת עליו את הדעת. אבל בעצם מה שכל הדבר הזה עושה זה ביטול מוחלט של החלטות ועדת צמח על השארת עתודות גז במדינה, ובעצם מתנה לנו מונופול לייצר יותר, ושהמחיר הכלכלי והגיאופוליטי של הדבר הזה הוא משהו שאני מאמין שגם יוסי סנגוצקי, הבנתי שהוא יהיה פה, אבל אם הוא היה פה וגם אתמול הרחיב על זה מעבר, אני לא חושב שאני צריך. הנושא הזה של ההסדר הכובל, פטור משך הסכנים לחוק הגבלים עסקיים, גם כאן לא רק שאנחנו לא מטפלים בבעיה, בעצם מכשירים אותה, נותנים לתוקף חוקי לעשר שנים הקרובות. על זה תכף דיברנו. להוציא לגז מהאדמה מספר אחת, אמרנו צינור שני מתמר, הוא כבר לא חובה, הוא רשות. זה היה חלק חתום של מול חברות הגז שפשוט שומת לגמרי המתווה. הוצאת הגז מהאדמה מספר שתיים, ששוב, היה התחייבות לפתח את לוויתן עד סוף יולי, יש כאן במתווה הזה התחייבות לפתח את לוויתן עד סוף יולי 2019. עכשיו זה נשמע מפוצץ, וזה התחייבות לפתח את לוויתן עד סוף יולי 2019, ואם לא, אז יוטל סנקציות, אפשר להפקיע את הרישיון. אז צריך לזכור ששטר החזקה הנוכחי הוא מתיר להם לפתח את לוויתן עד מרץ 2018. אז... כן, שזה דבר די הזוי, ששר האנרגיה מתפאר שהצליחו להכריח אותם לפתח עד 2019, כשבשטר החזקה זה 2018. זה באמת סוג הוויכוח המעניין ביותר שהיה אי פעם. העיקר ש... התמקחו ובסוף קיבלו יותר. אז כן, זה בלי קשר לזה ששטר החזקה הנוכחי הוא בכלל סותר את חוק הנפט, והחוקיות של השטר החזקה הנוכחי מוטלת בספק. אז שוב, אנחנו פשוט רואים פה חזרה מהסכמים והחלטות קודמות, משהו חסר תקדים שאני לא מכיר. גם פה יש את הנושא הזה של שינוי של מימון תשתית. אם הוחלט בהחלטות ועדת צמח ש... כן, לא, אני ממש אגע בזה ונגיע לעיקר. החלטות של ועדת צמח... לא, אני חושבת שיש פה עוד שני משפטים. אז שני משפטים, כן. החלטות של ועדת צמח לגבי התשתית שמיועדת לייצוא. אז גם כאן יש כאן פטור ממס, פטור ממס שישינסקי לגבי תשתית שמיועדת גם לייצוא. אז יש פה עוד הטבה שחברות הזאת מקבלות. ושוב, כמובן, המדינה מתחייבת לעשות שינוי רגולטורי במשך עשר שנים. חברות הגז מנהלות פה את הרגולציה לגבי משק הגז. אז שוב, אני אומר משהו אחד קטן. דובר פה הרבה, פה לא, אבל חברות הגז מדברות הרבה על יציבות רגולטורית. אז יציבות רגולטורית, בסופו של דבר, זה אם כבר אנחנו מדברים על יציבות רגולטורית, בואו נעשה את זה לא בשיחות חצי שנה של מום סגור מול חברות הגז ומחשכים, באמת שאנחנו, אף אחד לא יודע מה קורה, לא מתועד, שום פרוטוקולים. ועדה ציבורית, שקופה, מתועדת, עם דין וחשבון לציבור, שמסדרת באמת את הכל, מחירים, ייצוא, מיסוי, חוק הגנה יזוממיים, וכמובן, הטלת פיקוח מיידי על המחיר, ממש $3, גם רווח טוב. תודה רבה.